תגידו, גם אתם מרגישים את זה? את העייפות, את המיאוס מפוליטיקה, את השיתוק הזה שאפילו כעס כבר אין בו, רק ייאוש? זה לא במקרה. מישהו משקיע הרבה מאוד כדי שאנחנו נרגיש ככה. יהיה זמן לפוליטיקה. כולנו מחויבים לפעול באחדות. אין ימין שמאל. אם אין לכם משהו מאחד לומר, פשוט יצא לדור. תמות הפה. הקמפיין הכי בזוי וגזלייטרי בפוליטיקה הישראלית חוזר לחיינו. קמפיין אחים אנחנו. ועכשיו משתמשים באסון הלאומי שקרה לנו כדי לשכנע אותך שבשביל האחדות בעם צריך פשרות כואבות. אבל רק את מתפשרת, כן? הם ממשיכים קדימה כרגיל. חוזרים הביתה. עזה נצטרך לחזור ולכבוש. חברות הממשלתיות הן קר פורה לג'ובים, ולכן אמסלם רצה לשלוט בהן. מיליארד שקלים למוסדות תורניים. אין דבר יותר נוח לממשלה המסוכנת הזאת מזה שתחשבו שפוליטיקה זה רע, מלוכלך ומנוגד לאינטרס הלאומי. זה משאיר להם את המגרש פנוי, לעשות פוליטיקה מול שער ריק ולהעביר את כל מה שהם רוצים. אין שום דבר בעייתי בלנקוט עמדה ולהתעקש עליה. דווקא עכשיו, ברגע הקריטי הזה, מה יותר אחראי מלוודא שישראל יוצאת מזה ומשתקמת? מותר לי לכם שכם אל שכם, ועדיין להתווכח על הכיוון שהולכים אליו. מותר לי בעל ממה שהמנהיגים שלנו עושים, ולצאת לרחוב כדי להחליף אותם. מי שמנסה להגיד לך אחרת ולדרוש ממך לשתוק, מקדם בזמן הזה מדיניות שהורסת את העתיד שלך. נתראה ברחובות. עכשיו! עכשיו! עכשיו!